איך פה והוא לא אירו. בכל שבוע אני משתדל לעלות לכם סרטון חדש. אם אני לא עסוק מדי עם המנות, if you know what I mean. אם יש לכם דברים מגניביסטים שאתם רוצים שאני אצלם לכם על החיים של הפדים, אתם ממש מוזמנים לכתוב לי כאן למטה. תעשו סאבסקרייב כמובן, תעשו סאבסקרייב ותשתפו, אה? פיס. מה זה החר הזה? חכה. מה, הוצאתי כבר שיניים. לא, אבל אתה לא יכול מהצוואר שלי. כולם יראו את זה, כל המשפחה שלי. מתחילים לשאול אותי שאלות. אתה חייב לאכול במקום שלא רואים. אז איפה? ברגל. לא, ברגל זה ייקח שעות. צריך מקום עם עורק ראשי. מה עם הערך? יש שם עורק, לא? תעשה לי מקום. יאללה, נעשה את זה מהבן, שמים זה? תזיז. נכון? יופי, כך זה טוב. אתה שם לי יד על הראש, אני הורג אותך. שלום, סבתא של הרעד, תודה שהזמנת אותי. תפרח. עם מי? היי, אני מני, והחיים שלי עם הרפן. בוא נגיד שאני וחברי החלטנו תפקידים האלה ו... היה לה הרבה מה להשתיח. אבל היה כיף. אני יכול להיות בחורה מאמנת. טוב, גבר, אתה... בממוצע. למה לא באת? אני סיימתי להתחפש. במחורה מאמן. דבר חשוב שבאדם יכול לעשות,